שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו כאן במשדר נוסף של מגזין העולם היהודי, מגזין שבו אנחנו מביאים לכם כמו בכל שבוע את הסיפורים, את הנושאים ואת העניינים שנמצאים על סדר היום של העולם היהודי. הפעם בתוכנית שלנו אנחנו עם שני דמויות חשובות במורשת העם היהודי, הרמב״ם ורבי יעקב אבוחצירא. הרמב״ם, רבי משה בן מימון, הסתלק בתאריך חף בטבת, ואנחנו מציינים השבוע את יום פטירתו, וגם אנחנו נציין השבוע את יום פטירתו של רבי יעקב אבוחצירא, גם הוא נפטר בחף בטבת. שני דמויות שהותירו חותם עמוק על המורשת היהודית, ואנחנו נשמע כמה הספרות, כמה הסיפורים שנקשרו בהם, וכמה הדברים שהם חיו ועשו ופעלו, שניהם אגב היו במצרים, מרבית שנותיהם משפיעים עלינו עד היום הזה. כמו בכל שבוע אנחנו גם נפליג מעבר לים, אנחנו נדבר עם האנשים שליוו את אחינו יונתן פולארד ששוחרר השבוע בחסדי שמיים והגיע לארץ ישראל, אנשים שליוו אותו בשנים הארוכות שהיה בכלא האמריקאי, עד ממש לשובו כאן לארץ, ממש לפני מספר ימים. ואם נספיק, גם נתעדכן מה שקורה מעבר לים. אנחנו יודעים שהקורונה, מגפת הקורונה עדיין ממשיכה ונותנת את אותותיה. גם כאן בארץ לא פשוט, למרות שגל החיסונים, מהלך החיסונים נמצא בעיצומו. נשמע קצת מה קורה גם מעבר לים. אז אם כן, מגזין העולם היהודי לשבוע, אנחנו רוצים לפתוח עם ראש בית הרב קוק, הרב יוחנן פריד, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. אז אנחנו יודעים שהרב קוק היה רבה של ארץ ישראל, חי כאן בארץ ישראל, והרמב״ם בעצם חי לו במצרים, אבל כשאנחנו מדברים השבוע על דמותו של הרמב״ם, ומציינים אותו גם בכינוס מיוחד, בכנס הרמב״ם שאתם עורכים אותו השבוע, בעצם אנחנו יודעים שגם קשר בין הדמויות החשובות האלה היה קשר מאוד מעניין. כן, הקשר בין הדמויות זה נשמע קצת אנושי הם ואישי. הם חיו בתקופות שונות כמובן. כן, אנושי ואישי, אבל למעשה זה הרבה יותר מזה. אני רוצה לציין את התאריך שכבר הוזכר כאן, כף בטבת. כף בטבת הוא יום פטירתו של הרמב״ם. לפני 100 שנים בדיוק ביום הזה כף בטבת, הרב קוק, שהוא רבה של ירושלים באותם שנים, נושא ההרצאה חשובה בפני חכמי ירושלים. ובהרצאה הזאת, שהיא לא במקרה מדברת בכף בטבת, לא במקרה היא דמותו של הרמב״ם נמצאת ברקע, הרב קוק קורא לתלמידי חכמים שבירושלים להקים כמה וכמה מפעלים תורניים בעלי ערך לאומי, שהם בבחינת יצירה, תרומת היצירה התורנית לכלל ישראל החוזר ובונה את ארצו, את מדינתו. הוא קורא לי הקמת מסגרת של הקמת האנציקלופדיה התלמודית, שהיא התקיימה כתוצאה מכך, ועד היום יצאו למעלה מ-20 כרכים. גדולי ישראל, הם השתתפו בכתיבת האנציקלופדיה, והם השתתפו בעריכתה. הוא קורא למפעל אדיר, שהיום הוא נמצא כמעט בשלבים, לא נקרא להם סופיים, אבל ודאי, עברו את כמות של למעלה מ-24 מסכתות של הש"ס, כאשר הוא בעצמו נרתם למלאכה וכותב במו ידיו את ההלכה הברורה, שהיא ההלכה בכל דף ודף מדפי הגמרא, וקורא, לכתוב לזה בירור הלכה. יש מכון שהוקם לפני 50 שנה בשנת תש"ל, הוקם המכון, חלקו אפילו התחיל עוד בחייו, ומסכתות האחרים מסכתות יושבים תלמידי חכמים וכותבים, את הנדבך הארץ ישראלי של התלמוד, בניין התורה לדורות הוא קרא לו, וראש המכון עומד לשנים רבות, כבר הרב אריה שטרן, רבה של ירושלים, והתלמידי חכמים לכל השנים הללו עוסקים במלאכה. הוא קורא גם לעשות עוד מפעל, ולקח על שכמו את המפעל הזה אדם יחיד, תלמיד חכם חשוב בשם הרב רקובר, היה אב בית דין בחיפה, והוא הפענוח של כתבי הערותיו במרכאות של הגר"א על השולחן ערוך. הוא פענח את ביאור הגר"א על השולחן ערוך. הפענוח הזה הוא תופס כרכים. הרב רקובר בעצמו גם הוא נרתם למלאכה תחילה כשהיה עוד אב בית דין בחיפה.
ואחר כך בירושלים, בבית וגן, כותב למעלה מ-25 שנה את הפיענוח של ביאור הגר"א, ולחושן משפט, לאורח חיים, התחיל באבן העזר. כל דיין שבא ללמוד היום חושן משפט באבן העזר, והוא צריך לדעת את ההלכות הקשורות לאותן הלכות, חייב ללמוד את הדברים האלה, וכך הרב קוק מחבר את עצמו עם הרמב״ם, מחבר את עצמו, ואם אתם עושים ויעשו בשבוע הזה, ושכל שנה שבוע או ימים של מורשת הרמב״ם, מתחילה בירושלים, טבריה, מקום קבורתו של הרמב״ם, הרי המורשת של הרב קוק בדברים רבים, אבל גם בנושא הזה של הקשר בין הרב קוק לבין הרמב״ם, מבחינת העולם הרוחני, בתפיסה הרחבה ביותר של עולם התורה, ושל מעשה התורה, ושל מלאכת התורה, הם דמויות משמעותיות. צריך לומר שהרמב״ם חי לפני למעלה מ-800 שנים, אבל הדמות הזאת שפרסמה את הספרים משנה תורה והיד החזקה, ספרים שיש להם אחיזה בארון הספרים היהודי כספרי בסיס, כספרי יסוד, בעצם אין כמעט זרם או אין זרם, אין עדה ואין מסורת שלא המשיכה עם הספרים האלה ולקחה אותה בעצם כלימוד, אפילו לימוד יומי, יש שקובעים. ודאי, ודאי. ידוע גם שהרמב״ם היה חדשן מצד אחד וממשיך מצד שני, גם בחייו לא תמיד צבא נחת מאלה שהתנגדו לו, בייחוד בצד הפילוסופי, בצד האחר, החיצוני יותר של התורה, אבל בעולם התורה הרמב״ם הוא היסוד, או אחד היסודות החשובים. הרמב״ם והשולחן ערוך הם עמודי התשתית להלכה היהודית לכל דורותיה. מבחינה זאת הרב קוק רואה את עצמו מוסיף את הנדבך של הבניין בארץ ישראל. מבחינה זאת הרב קוק גם הוא ממשיך את דרכו של הרמב״ם, גם הוא מדבר לא רק על חידושי תורה והם חשובים, הקמת תלמודים, בתי תלמוד לתורה וללמידה, אלא בעיקר יצירה. הוא קרא לחיים של יצירה, שהרמב״ם בחייו הוכיח את עצמו כיוצר, יוצר חשוב. ואנחנו בהקשר הזה של כנס הרמב״ם שנערך בכל שנה בטבריה, והשנה יערך באמצעות האמצעים הדיגיטליים, אנחנו נשדר אותו כאן באתר האינטרנט של ערוץ 20, את הכינוס המיוחד הזה. רוצים גם לדבר עם הרב ימין לוי, רב הקהילה היהודית בלונג איילנד שבניו יורק. שלום לך רב ימין לוי. שלום וברכה לכם, תודה על ההזמנה. שלום וברכה, אני צריך לומר שאתה מראשי הכינוס הזה, כינוס הרמב״ם, שבכל שנה אתם מגיעים כאן לארץ ישראל, ומתכנסים בטבריה, במקום קבורתו של הרמב״ם, וממש סמוך מקיימים ימים, ימי עיון, הרצאות, סמינרים, בהרבה ממשנתו של הרמב״ם, בהרבה סוגים של נושאים, בין אם זה נושאים הגותיים, ובין אם זה נושאים של רפואה ורפואה טבעית. אז בואו ספר לנו קצת, השנה אנחנו מבינים שזה קצת קשה לעשות את זה, אבל בואו ספר לנו קצת באמת על מגוון הנושאים שהרמב״ם עסק בהם. נכון, תודה, תודה לכם. ראשית כל, אני ממש מתנצל על העברית שלי. אין לי מספיק הרגל פה לדבר עברית, אני פה יושב בניו יורק, אבל אתה צודק, זה השנה יש שנת 16 שנים שאנו, יש לנו כנס הרמב״ם בזמנים האלו בחף טבת, השנה הראשונה הזאת שאנו לא מתכנסים בטבריה, וממש כואב ללב, כל כך יפה לקנוס שמה בטבריה. השנה שעברה יותר מ-1,000 אנשים באו, הגיעו למלונים שמה, ללימוד, להרצאות, ממש יפה. השנה, עם הצוות שלנו בארץ, אנו עושים את הכנס בזום, עם המדיה החברתית, אני חושב שקוראים את זה, סושיאל מדיה. ובעזרת השם, אני מקווה שהכללה הזאת גם יהיה ברכה, אפשרות שהרבה יותר מ-1,000 אנשים השתתפו לכנס. השנה יש לנו מרצים חשובים מאוד, אנשים רציניים בתורת הרמב״ם, ואני מקווה שזה יצליח. זה יום ראשון בעזרת השם, יום ראשון ושני הבא. כן, ואנחנו יודעים שהרמב״ם, אנחנו מכירים כמובן אותו כדמות יהודית, דמות תורנית חשובה, מפוסקי ההלכה הגדולים של העולם היהודי, של העם היהודי לדורותיו, אבל הוא עסק בהמון נושאים נוספים,
בין אם זה אסטרונומיה, בין אם זה רפואה, כמו שהזכרנו, גם בתורת הנפש של האדם. מניין היה לו את היכולת לרדת לקרביים של כמעט כל נקודה ונקודה באישיות של האדם, ולהביא אותה ככה אל, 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 אל העם, אל הכתיבה, אלינו בעצם? שאלה מצוינת. האמת היא שזה קשה לתאר לעצמנו איך היה לבן אדם אחד היכולת להשאיר לעם היהדות מורשת כזו. הרמב״ם, זה אי אפשר לברוח מהרמב״ם, מי שלוקח יהדות ותורה ברצינות. הרמב״ם כתב, כמו שאתם יודעים, את המשנה תורה, כולל כל תורה שבעל פה, האלף עד תף, המשנה תורה, וכתב את זה בעברית בהירה מדויקת. הוא ארגן את כל השס שלנו, בבלי, ירושלמי, תוספתות, משניות, בצורה מדעית. 14 חלקים, 1,000 chapters, פרקים בדיוק, הכל בצורה מדעית, וזה לא רק הלכה, גם כולל השקפה ורוחניות. מי שפותח, לדוגמה, הלכות שבת של הרמב״ם, 30 פרקים, זה לא רק עבודת תלמודית הלכתית, אבל זה עבודת אומנות, באמת ממש עבודת אומנות. ההקדמות של הרמב״ם, משהו יפה, מיוחד, קשה לי לתאר לעצמי שבחור יהודי, בחורה יהודי שלוקחים יהדות ברצינות, לא התעניינו בהקדמות של הרמב״ם, האגרות של הרמב״ם, המורה נבוכים של הרמב״ם. האמת היא שהמורה נבוכים זה אחד מהספרים שהעולם האקדמי תפס אותו מהעולם הרבני רוחני של יהדות, ואחד מהספרים שלא כל כך מובן. האמת היא, המורה נבוכים זה מהלך לרוחניות יהדות, זה לא פילוסופיה כמו שאנשים חושבים, זה תיאולוגיה, זה דרך לקרבת לקדוש ברוך הוא. מי שמעיין בספר ולומד אותו בצורה נכונה, ממש זה פותח את הנפש הרוחניות, את האדם בתורה. פירוש המשנה גם חשוב מאוד, וצדקת, זה קשה לתאר לעצמנו איך אדם אחד בחיים אחד, בלי מחשב, בלי גוגל, בלי בר אילן נטוורק, יכול להשאיר לנו מורשת כזו בכתיבה, בכתב. ממש משהו. בהחלט. ואנחנו הזכרנו את הכינוס של הרמב״ם, אנחנו בהמשך התוכנית שלנו נתייחס גם לרפואה על פי הרמב״ם. אנחנו יודעים שהרמב״ם היה רופא המלך, השאיר חותם גדול של רפואה, בעיקר, אנחנו קוראים לזה רפואה טבעית, אבל בעיקר בדברים שכולנו צריכים, בוא נאמר, לקחת לעצמנו באופן שבו אנחנו מתנהגים, מרגישים, אפשר לומר אפילו כועסים, אוכלים וגם יושנים, אנחנו ישנים, אנחנו כמובן יודעים שהרמב״ם נגע בהכל. אתם נמצאים שם בארצות הברית, ניו יורק. כן. אפשר להגיד שיש בכלל קשר בין הקהילות היהודיות לארץ, משהו שבאמת אפשר לחבר אותו בהקשר הזה של לימוד, בהקשר של לימוד הרמב״ם ובכלל? בטוח שיש. אני יודע, בעולם שלנו הדתי, ציוני, יש קשרים גדולים מאוד, קשרים טובים מאוד בין חוץ לארץ לארץ. אם אני דוגמה אחת, אני קשור מאוד לרבי שלי, הרב חיים פוגל, שחינך אותי כבר 40 שנה. אני מאוד קשור, אתם יודעים, כבר לטיבריה ולירושלים. המון יש המון בחורים כמו הבנים שלי ששרתו בצבא. יש לי בן שהוא לומד עכשיו חוק בהרצליה, שהוא גר בארץ, אז הקשר
חזק בין חוץ לארץ וארץ ישראל היום. טוב, ואנחנו רק לסיום נאחל לכם בריאות. אני מקווה שאתם מתמודדים שם בהצלחה עם הקורונה. ורק אם אפשר להזמין לכל הקהל ששומע, שתצטרפו ביום ראשון ושני לכנס שלנו, תגיעו לטבריה כשהלוקדאון נגמר, ותבקרו במרכז מורשת הרמב״ם, המוזיאום שלנו, ובעזרת השם, המגפה הזאת ייגמר בקרוב. תודה לכם. אמן, תודה רבה גם לך, רב ימין לוי, רב קהילת לונג איילנד שבניו יורק, תודה רבה. תודה. כאמור, כנס הרמב״ם, שידור ישיר כאן בדיגיטל של ערוץ 20, אתם מוזמנים לצפות, והפעם להיות חלק מהכינוס החשוב הזה לכבודו של הרמב״ם. שלום לרב שמואל בן אתר. שלום לך, אבי, שלום למאזינים. אז דיברנו לא מעט על הרמב״ם, שהיה במצרים, היה רופא המלך, ואנחנו מציינים השבוע יום זיכרון של דמות חשובה נוספת, גם היא דמות שהותירה חותם עמוק בעולם היהודי, דמותו של רבי יעקב אבוחצירא, אביר הרועים. זה שמו... אביר יעקב. אביר יעקב. והוא היה... יעקב אבוחצירא, רבי יעקב אבוחצירא. נכון. אגב, אתה מדבר על הרמב״ם, אני מתאר לעצמי, רמב״ם היה עכשיו, מה היה אומר על הקורונה, אולי היה לו פתרון, הוא היה חכם. איך אמרו עליו, בחיר הבריאה. בהחלט. אז דיברנו על הרמב״ם, ועכשיו על רבי יעקב אבוחצירא. כן. אנחנו צריכים להגיד בהקשר הזה שגם רבי יעקב אבוחצירא חי במצרים. לא, הוא לא חי במצרים. הוא נפטר במצרים. נפטר במצרים, נכון. טוב שדייקת. וצריך לומר שהדמות שלו היא בעצם הוא אבי השושלת, שושלת משפחת אבוחצירא. לא, בדיוק. הוא רבי שמואל אבוחצירא. הסבא שלו, אבי השושלת, למעשה זה משפחת אלבז. הסיפור הידוע שהוא רצה לנסוע ולא היה מקום באונייה, אז הוא לקח מחצלת, אמר שם מפורש, ונסע, מאותו זמן אלבז נהפך לאבוחצירא על שם המחצלת, אבל הוא הנכד שלו, של רבי שמואל אבוחצירא. רבי שמואל אבוחצירא. כן, הוא המוכר ביותר במשפחת. בעצם הוא המוכר ביותר, הוא בעצם הספרים שלו, הספרים המיוחדים שלו, שיש הרבה מאוד ספרים. 12 ספרים. שהוא כתב, הם ספרים מאוד מוכרים מהעולם היהודי. אתה במשך שנים היית לוקח קבוצות כאן מארץ, לציונו של רבי יעקב אבוחצירא שנמצא במצרים. כן, שונים לכל קברות הצדיקים בעולם, אבל רבי יעקב אבוחצירא, אם אפשר להגיד, ההילולה של העדה המרוקאית, זה ההילולה של רבי יעקב אבוחצירא, שעכשיו לצערנו, עם כל המצב הביטחוני במצרים, לא ניתן לנסוע, אבל אני נסעתי שם. לא נוסעים יותר לשם? אני חושב שהמדינה לא מאפשרת, וגם הם שם לא כך מעוניינים, עם כל האחים המוסלמים. סגרו את זה לפני 4 שנים, 5 שנים. 5-6 שנים, ואנחנו כבר לא נוסעים. אנחנו רואים כאן בתמונות את בית הקברות היהודי. לא, זה באזמיר. זה בזמיר, אבל יש גם רבי... אבל עוד רגע אנחנו נראה, נחזור לתמונות של הציון של רבי יעקב אבוחצירא. זה בעצם הילולות, הילולת צדיקים. איך מגיעים לשם בכלל? איך מגיעים לדמנהור? איפה זה נמצא? כמו שאמרת, רבי יעקב אבוחצירא, הוא היה רב של תפיללת. הוא רצה לנסוע לארץ ישראל, הקהילה לא הסכימה, הוא שם את הבן שלו מסעוד שמה, ונתנו לו לנסוע, והוא חנה חניה בדמנהור, שהוא טוען שזה גושן, ואומרים שהוא הניצוץ של יעקב אבינו, גם הוא חיבר 12 ספרים, והוא נפטר שם, והוא לא רצה להעלות את העצמות שלו לארץ ישראל. שאלו פעם את הבבא סאלי, למה לא להעלות את העצמות שלו? הוא אומר, מי אמר לך שהוא רצה? הוא רצה להיקבר שם. ואתה יודע, שאני שידרתי עם הרב מרדכי אליהו הרבה שנים, והוא מספר את הסיפור הידוע, שבזמן השואה, שרצו להיכנס לארץ ישראל נאצים, והיה רומל שם, אז נגלה בחלום לרבי יצחק אלפיה, שהיה ממקובלי ירושלים, רבי יעקב אבוחצירא נגלה, אמר לו, מי אתה? אמר לו, אני רבי יעקב אבוחצירא. אמר לו, איפה אתה קבור? אמר לו, אני קבור בדמנהור. אם תבואו להתפלל על ציוני, הנאצים לא ייכנסו לארץ ישראל. וככה היה, הוא לקח את הרכבת בניסי ניסים של הצבא, של הצבא הבריטי, והגיע לשם והתפלל, והוא הרגיש שהגזרה בוטלה, ואז באותו רגע התבשר שהגרמנים לא הגיעו לארץ. יש הרבה סיפורים מופתים. הציון שלו בדמנהור, זה מרחק בערך 40 דקות מאלכסנדריה. ולהילולה שלו היו נוערים אלפים כל שנה, וגם המצרים היו שמחים, כי התיירות הייתה משגשגת שם, והיו עושים מועלים, והיינו מגיעים לשם, ואתה יודע,
אחינו העדה המרוקאית מאוד מכבדים את הצדיקים וסעודה של צדיקים, זה דבר, הרבה הרבה ישועות יש מהתפילות שם. ועכשיו גם בעידן הקורונה, אני כל שנה היינו מארגנים, אבל כנראה שנצטרך לעשות את זה בחוג הפרטי או ש... בזום, אפשר לעשות את זה. אפשר לומר שהשושלת הזאת עוד ממשיכה כאן בארץ ישראל. מה זה השושלת הזאת? במשפחת אבוחצירא, המשפחה של קדושים שאנחנו יודעים... קדושים, אני מזכיר שוב פעם את הרב מרדכי, הוא פעם שאל את הבבא סאלי, הוא סיפר לי, אמר לו, מאיפה הקדושה שלכם שאתם גוזרים דבר והקדוש ברוך הוא מקיים? אז הענבה של רבי ישראל אבוחצירא, הוא אמר, זה זכות אבות. הרב מרדכי אומר, תגיד את האמת, מה? הוא אומר, זה העיניים, זה שמירת העיניים, שמירת הפה, הקדושה. עד עכשיו למעשה, שושלת משפחת אבוחצירא, יש לנו את רבי דוד אבוחצירא, יש לנו את רבי יקותיאל, יש לנו הרבה שהם נקראים היום, יש להם חצרות, ומגיעים אליהם ונוערים היום אלפים, כי זה, אתה יודע, אבא מוריש לבן, ועד עכשיו, ברוך השם, אנשים באים מכל העולם. נתקח את החצר של רבי דוד אבוחצירא, שהמוסדות שלהם על שם רבי יעקב אבוחצירא. אביר יעקב בנהריה. והוא גם מפיץ גדול של ספריו, של רבי יעקב אבוחצירא, שצריך לומר, חלקם עוסקים גם בתורת הסוד. כלומר, ממש ספרים ש... ודאי, ודאי. עוסקים ברזים, ברזים גדולים של... הוא למשל מפרש תורת האריה הקדוש. וידוע שזה מהלך משמיים שהוא נקבר שם. חלק אומרים במשפחת אבוחצירא שהוא בדיוק ויחי יעקב, וגם יש פירוש אונקלוס אומר אביר יעקב בפרשה הזאת, אז אומרים שהוא הניצוץ, וגם הוא חיבר 12 ספרים כנגד 12 השבטים. יש עניין שהוא יקבר במצרים, והנה ראינו את העניין הזה שהתבטלה גזרה כפי שסיפרתי לך. משפחת אבוחצירא מלומדת בניסים, זה שמענו פעם גם כן מאדמור מלובביץ' שהגיע אליו השר אהרון אבוחצירא, אומר משפחת אבוחצירא מלומדת בניסים, ואנחנו רואים באמת ניסים מעל הטבע. כפי שאמרת, הדמות המוכרת ביותר משפחת אבוחצירא זה רבי יעקב אבוחצירא, והבן שלו מסעוד, שיש לו שלושה ילדים, אחד מהם רבי דוד אבוחצירא, שהוא נהרג על קידוש השם. אני הייתי גם בציון שלו במרוקו, ו... הפלא שאומרים שבכל דור מישהו ממשפחת החצירה נרצח. תראה את רבי אלעזר אבוחצירא, כאלה שיגידו שהוא יודע שזה יקרה. רבי דוד אבוחצירא, אח של רבי ישראל, רצו לעשות גזרה, לגזור גזרה קשה על הציבור, אבל הוא הלך כפרה על הציבור, הוא אמר את זה יום לפני פטירתו. וגם קרה עוד מקרה עם רבי יצחק אבוחצירא, העופה והשכונה, כן. שם גם היינו בציון שלו, שם גם כן רצחו אותו. אז רואים, כשיש גזירה קשה על הציבור, הקדוש ברוך הוא לוקח אחד מצדיקי הדור. כן, וזה המשפחה החשובה הזאת, משפחת אבוחצירא, ואז שבוע כמו אנחנו מציינים את יום הזיכרון של רבי יעקב אבוחצירא, באותו יום של הרמב״ם, נכון מאוד. תודה רבה לך רבי שמואל בן עטר, החכמת אותנו מאוד, תודה. ואנחנו יוצאים עכשיו מגזין העולם היהודי, ערוץ 20, הפסקה של פרסומות, ואנחנו מיד שווים. מגזין העולם היהודי בערוץ 20, אנחנו הפעם עם שתי דמויות מרכזיות, דמותו של הרמב״ם ורבי יעקב אבוחצירא, והצטרף אלינו החוקר, הסופר, אנתרופולוג, ניסים קריספיל, שלום לך. שלום וברכה. אתה בעצם מביא את דברו של הרמב״ם בכל מה שקשור בעולם הרפואה הטבעית ובעולם הצומח. אנחנו יודעים שהרבה מאוד נושאים שקשורים לצמחים, צמחי מרפא, כן. וגם לדרך חיים נכונה, נקשרו בשמו של הרמב״ם כמי שאולי הדביע אותם עוד בדורות הקודמים. איך אתה לוקח את הדברים האלה לימינו? אז זהו, כשכתבתי את הספר צמחי המרפא של הרמב״ם, היה לי מאוד קשה לזהות את הצמחים שהרמב״ם כתב עליהם. ומעניין שהרמב״ם שלט במקורות שלנו וידע את שמותיהם גם בלשונות אבותינו, אבל הוא כתב אותם דווקא בשפות זרות. הוא היה בקי בלשונות העמים, והוא יכול היה לכתוב את זה בספרדית, ביוונית, כמעט לא בעברית, והיה לי קשה לזהות את הצמחים שהוא דיבר עליהם.
ובתוך הספר הזה הצלחתי לזהות משהו כמו 170 צמחים שהרמב״ם מדבר עליהם, הגדרתי אותם. המרויין שהיה לפניי דיבר על מרוקו. אני זכיתי לישון בביתו של הרמב״ם בפס. הרמב״ם היה 5 שנים בפס, ומשם הוא עבר למצרים, והפך להיות רופא בחצרו של הסולטן איבן אל-אפדל. והייתה לו שם עבודה קשה. קודם כל הוא ריפא את כל, מי שהיה בחצר, המלך והמשרתים וכל ה... הוא מתאר בספריו את התור הארוך שהסתרך לקבלת הקהל שלו כרופא, כן. שהיה צריך לקבל ככה את האנשים... בדיוק, קודם כל את בית המלוכה, ואחר כך באו כל מיני עניים, ואחר כך יהודים שהיו מקורבים אליו. אז כל היום הוא עבד, אני חושב שעד חצות הלילה, ולא ברור בדיוק מתי הוא כתב את כל הכתבים שלו. שם הוא כתב את רוב הכתבים שלו. מתי אתה הבנת שבעצם הצמחים, הצמחים שנכתבו בספרות של הרמב״ם, הם בעצם צמחים שאפשר היום לקחת אותם ולעשות איתם משהו בימינו. כלומר, אין ספק, אנחנו... היום אנחנו כבר בדור טכנולוגי, עכשיו אנחנו מחפשים תרופות למגפה שפרצה. כשאני עושה, כשעשיתי את עבודת המחקר כאן בארץ על צמחי בר לתועלת האדם, בקרב ערביי ישראל ועדות ישראל שבאו ממדינות ערב, אז אתה רואה שיש סימוכין לדברים של, הרמב״ם. הסבא שלי היה רופא שיניים בגרמניה, ואת הדוקטורט שלו עשה על צמחי הרפואה של הרמב״ם לשיניים. יש קבוצה של צמחים מיוחדת ששייכת ל... שמועילים לשיניים. שמועילים לכאבי שיניים. מעניין. אז הרמב״ם היה בקיא מאוד, בצמחים. הוא הכיר אותם. ואם אנחנו, וגם ידע שהאזוף שגדל בהר שונה מהאזוף שגדל בשפלה המפונק, שיש לו אדמה כבדה שם והוא יכול להעמיק שורשים ויש לו מים, והאזוף הררי מסתבר חזק יותר לדענתו, כי הוא צריך להתמודד עם כל הסביבה הררית, חוסר מים וכו', וכשבודקים היום שמן אתרי שנמצא ב... אזוב הררי ושמן אתרי שנמצא באזוב המפונק של השפלה, אין ספק שההררי מכיל שמן אתרי גבוה יותר. הוא ידע את כל... בגלל היכולת ההתמודדות שלו. בגלל היכולת ההתמודדות. זה מה שאנחנו קוראים האזוב, זה מה שאנחנו קוראים הזעתר. הזעתר, בדיוק, הזעתר. אתה תגיד לי, באמת, איזה, תן לנו, תסבר את אוזנינו, איזה צמחים שאנחנו משתמשים בהם היום, שנגישים לנו היום, יש בהם סגולות על פי הרבה. אז בוא אני אגיד לך, ניקח את אבטיח הפקועה. אבטיח הפקועה הוא אבטיח קטן בגודל של אגרוף יד, שגדל באזורים המדבריים לאורך חולות הים לפעמים שלנו, והוא אחד מהצמחים הטובים ביותר לטיפול בעצירות. זאת אומרת, אנשים שסובלים מעצירות ויש להם מעיים עצלים, אז זאת התרופה הטובה ביותר. הרמב״ם כבר מזכיר את זה אז, הוא קורא לזה בערבית, בשמות הערבים הוא קורא לו חנדל, וככה קוראים לו היום הבדואים ומדינות צפון אפריקה. אני התנסיתי עם העניין הזה כשהדרכתי קבוצה במרוקו של החברה הגיאוגרפית. הייתה לי מישהי בג'יפ, זה היה טיול של 10 ימים בג'יפים, שסבלה מהצירות 8 ימים. וזכרתי שברפואה העממית של הרמב״ם ושל ערביי ארץ ישראל, הם משתמשים באבטיח הפקועה לטיפול בעצירות. ואז תוך כדי נסיעה אנחנו פוגשים את אבטיח הפקועה, אני לוקח לפי המינון שחקרתי איזה קובייה קטנה מאבטיח הפקועה, נותן לה לשתות את זה עם מים, ותאמין לי, אחר כך עצרנו כל כך הרבה פעמים בסערה בגללה, מדהים. אתה אומר שום תרופה קונבנציונלית, עם כל החומרים הכימיים ששמים בפנים לא משתווה לזה. לא יכולה להשתוות לדבר הזה של אבטיח הפקועה. מה עוד? היכולת שלו... הוא גדל בארץ? היכולת שלו לכתוב ספר שלם על רפואה מונעת. כן. פרקי משה ברפואה, זה ספר שלם שמדריך את האדם איך להתנהג בחיים כדי לא לבוא לידי מחלה. שזה בעצם משהו שהיום אנחנו לומדים יותר ויותר, שהוא בעצם הדבר הכי חשוב, לא להיכנס למצבים בדיוק, של חולים. בדיוק, אם היינו נוהגים כך, אז היו לנו פחות בתי חולים ופחות חולים וכו'. מה הוא נותן? איזה עצות בתחום הזה? שלם, למשל, ניקח את
צמחים החמים והקרים. למשל, אבטיח, מלון, אתה לא אוכל ככינוח בסוף הארוחה. כן, אנחנו נוהגים לאכול אבטיח ומלון בסוף הארוחה. למה? צריך לאכול לפני הארוחה, כי כדי לעודד את מיצי הקיבה לאכול את האוכל שאתה אוכל, אתה צריך לאכול את זה לפני, כן? כדי להפריש מיצי עיכול, שהם, מה שקורה, אנחנו אוכלים אבטיח בסוף הארוחה, ומרגישים כבדות, ואתה רואה שמיצי קיבה מתחילים לעלות לנו למעלה. תגיד, איך הרמב״ם ידע את כל זה? כלומר, הוא ידע לחקור בעצם את כל... היה לו ניסיון רפואי רב, הוא היה קליניקה שטיפל בכל כך הרבה חולים, וידע מניסיון שאם הוא נותן לחולה מסוים תרופה כזו וכזה, הוא חוזר אליו ואומר לו, תשמע, התרופה שלך הייתה נפלאה, ואז הוא יודע שהוא נותן את זה לעוד חולים, ו... כלומר, הוא עבד, היה לו ניסיון קליני רב להרמב״ם. מדברים על סגולות באמת שיש בצמחים ובאבקות. איזה עוד צמחים ואיזה עוד... אז בוא ניקח את החורף עכשיו. כן. העונה של החורף, הרמב״ם מגדיר צמחים מחממים. צמחים מחממים זה קינמון, זה ציפורן וזה זנגוויל. שלושה צמחים שצריך לקחת אותם בעונה של החורף, מרפים בחורף כי הם מחממים. אז אם אתה מכין היום תה נפלא שמורכב משלושת הצמחים המחממים האלה, אז הוא נפלא למחלות חורף, למי שיש נזלות. כלומר, לוקחים משהו שטחון של שלושת הגורמים האלה, כן, היום אתה קונה... בתה או משהו. בדיוק, זנגוויל, אתה קונה היום את השורש הטרי בחנויות, מוכרים אותו טרי. אתה לוקח קינמון ושם איזה מקל קינמון, כולל איזה שן ציפורן, ומכין לך ליטר כזה של שתייה, חמה ושותה אותו, אתה בדרך כלל אחרי שתייה של משקאות אלה חמים, אתה מיד נשכב במיטה ומתחיל להזיע. כלומר, זה מעיד שזה פשוט מחמם את הגוף, והוא ידע שהמחממים טובים לעונה של החורף. מדהים. לפי מזגו של האדם. מדהים. מדהים עד כמה הרמב״ם, שחי לפני 800 שנים, כן. ידע, וכמה שאתם, ניסים קריספל, משתמשים היום בצמחים האלה גם לרפואה טבעית. אנחנו אולי נחזור עליך ככה לסיכום קצר. שמחה. אבל בינתיים אנחנו רוצים לעבור לרב פסח לרנר, שנמצא בארצות הברית. שלום לך, הרב לרנר. שלום, שלום. אתה ליווית את יונתן פולארד במשך שנים רבות. אתה צופה כעת בשחרור שלו, יותר נכון בהגעה שלו לארץ ישראל. ואני בטוח שגם אצלכם, הרב לרנר, יש התרגשות רבה מאוד. 100%. זה דרך ארוכה. שבורך השם הגיע לסוף, פרק חדש בשבילו. אתה יכול לספר לנו קצת על התקופה האחרונה שלו, של יונתן פולארד בארצות הברית, אחרי שהוא כבר שוחרר מהכלא, עדיין עם הרבה הרבה חוסר ודאות לגבי ההמשך, אבל עם הרבה תקווה. כן, הוא היה כאן בחמש שנים האחרונות, הוא היה במנהטן. היה לו... איך אומרים, curfew, משבע בבוקר, היו לו בעיות, הרבה בעיות, אבל ברוך השם, עכשיו הוא בארץ, עכשיו הוא בידוד, אבל יש לו הרבה תקוות, יש לו מה לעשות, באמת שהשם יהיה לו חיים ארוכים, בריאים, יש לו מנייני רפואה, אשתו יש, מקבלת כימותרפיה כל קודש, ומקווה שאוויר דארץ ישראל, לא רק יחכים, אבל כאן כן ירפא. וצריך לומר גם הרב פסח לרנר, שאתה במשך שנים דאגת ליונתן פולארד, לציוד, לתשמישי קדושה לקראת החגים. ליווית אותו שנים רבות, אתה ראית אותו בתקופות הלא פשוטות שלו. כן, אני הכרתי אותו לפני 27 שנים. כן, מניין הוא שאב את האמונה הזאת לאורך כל הדרך, הרבה מאוד שנים שהוא היה בכלא. היה לו, אומר הקדוש ברוך הוא רק נותן ניסיון לבן אדם אם הוא יכול לעבור בו. היה לו משהו, הוא בן אדם לא נורמלי. הוא בן אדם מיוחד. ומצא השם, עם ישראל בארץ ישראל ישמע ממנו ויראה, אבל הוא טיפוס לא נורמלי. הוא בן אדם אדיר. תגיד, הוא רמז לכם קצת על התוכניות שלו לעתיד? הוא הגיע עכשיו לארץ ישראל, מחבקים אותו כאן באהבה גדולה. כן, ברוך השם. יש דברים שהוא אמר שהוא הולך לעשות? כן, אבל הוא יגיד לכם את זה במשך הזמן. תן לו זמן להתרגל,
למצוא את המקום שלו במקום חדש. זה לא פשוט, לעבור למקום חדש, לארץ חדש, עכשיו בבידוד, אבל יש לו תוכניות. מקווה שתשמע ממנו. כן, יש לו תוכניות ליונתן פולד, אנחנו נשמע מהתוכניות האלה. תגיד, מה קורה אצלכם במנהטן, הרב פסח לרנר, איך הם מתמודדים בכלל עכשיו בתקופה הזאת? אני לא במנהטן, אני בקווינס. אתה בקווינס, קרוב מאוד. אחד בנמצא. לא רחוק, לא רחוק. בסדר, אבל זה ריק. אנשים לא מגיעים, חנויות סגורות, זה בעיה גדולה. זה בעיה גדולה, לא רק את ה... את הקורונה, אבל המצב הכלכלי, המצב של ראש העיר שלנו, ראש המדינה שלנו, אמיץ השם זה ישתפר, אבל זה ייקח הרבה זמן. בתי כנסת פתוחים? כן, אבל תלוי איזה בית כנסת, עם הסיכות, עם פחות אנשים, אבל אני למעשה, אני מתפלל במניין בחוץ. אני עדיין לא נכנסתי לבית כנסת, אני מתפלל בחוץ. כן, יש גם הרבה כאן בארץ שמתפללים בחוץ ושומרים על עצמם. מה עם החיסונים? זה מגיע גם אליכם? לאט לאט, לא כמו הארץ. כן. לאט לאט. מתי תתחסנו שם בקהילה? אני מקווה בקרוב, אבל זה לקח הרבה זמן. אין קופות חולים כמו שיש כאן. מה? אין לכם קופת חולים, זה משהו שלא קיים אצלכם. כן, זה לקח הרבה זמן. עכשיו הם מחסמים את הרופאים, את הסכינים. אני מקווה שיגיע לכל העולם בעוד מעט. כן, כולנו גם מקווים וכולנו מאחלים לכם הרבה בריאות. ואנחנו מודים לך, הרב פסח לרנר. אתה שנים ליווית את יונתן פולארד, בהחלט מרגש מאוד בהקשר הזה לדבר גם איתך ולראות בעיקר את יונתן פולארד כאן איתנו בארץ. תודה רבה. תודה. לא חשבתי שזה יהיה ג'אב כל כך ארוך. תודה רבה לך. תודה. ואנחנו שווים אליכם כאן באולפן דברי סיכום. כנס הרמב״ם, הרב יוחנן פריד, מתחיל ממש השבוע. מחר יום שישי, כנס לתלמידי החמד. יום ראשון, ליל חף בבית. יום ההילולה של הרמב״ם. יש גם את הכינוס הגדול. הרמב״ם בביטוי הילולה לא שייך, אמנם. מתאים לרמב״ם יותר כנס עיוני, ובאמת הכנס הזה נערך שנים לא מעטות, בשנים רבות הוא ריכז סביבו מאות אנשים, בגוונים שונים, אלה שמחפשים את הצד העיוני הלכתי, ואלה שרוצים את העולם הפילוסופי של הרמב״ם, ואת העולם המנהיגותי וההנהגתי, כל אלה באים לידי ביטוי במרצים ובמלמדים, צריכים לשבח מאוד את בית מורשת הרמב״ם בטבריה, שמרכזת את העבודה הזאת במשך... בראשותו של הרב חיים פוגל. הרב חיים פוגל, הציבור שמגיע, התלמידים שמגיעים במשך השנה, הם הניצנים שאחר כך הופכים להיות פירות, כאשר מגיעים גם הוריהם ואנשים מבוגרים מכל הגוונים, מכל הגוונים תפיסת העולם שלהם, מכל הגוונים התעניינות שלהם. ואני חושב שהעובדה שישנם בארץ היום רבנים וחוקרים ומלמדים, בגוונים השונים של עולמו של הרמב״ם, מעצימה את דמותו של הרמב״ם. בהחלט. היא מעצימה את העובדה שאדם אחד מסוגל ליצור ערוצים רבים של דיבורי תורה, והדברים שלו ומשנתו נשארה עוד עד ימינו, איתנו בכל המובנים. ואני רואה בזה גם את הדמיון אל הרב קוק. בהחלט. העובדה שיש במגוון הגדול של השטחי התעניינות סביבו. של הציבור שמתכנס סביבו, ואנחנו בהקשר הזה רואים את אחד האנשים שבאמת לוקחים את המורשת הזאת, לפחות במובן הרפואי שלה, ניסים קריספל, ומבילים אותה הלאה אל העם, גם באמצעות הדברים שאתה כתבת, הספר שכתבת בהקשר הזה. והרפואה הטבעית, הצמחים. תן לנו כך עוד משהו ככה לסיום. משהו פיקנטי, הרמב״ם לא היה מגיע למצרים אלמלא התחנה שהוא עבר באמצע, מקורדובה לפס, לעיר פס. חמש שנים בעיר פס, הוא בא ללמוד על ברכיו של רבי יהודה אבן סוסן, שהיה רב גדול, ורבי יהודה אבן סוסן עלה על המוקד, שושלת המואחידון שהייתה במרוקו, העלתה אותו על המוקד כי הוא לא רצה להתאסלם. ואז זה פגע מאוד ברמב״ם שרבו הגדול
קרה לו מה שקרה, ואז הוא החליט לעבור למצרים. ולפני שהוא עבר למצרים, הוא לימד באוניברסיטת הקראויין בפס. הוא היה מורה באוניברסיטת הקראויין, הוא היה כל כך מקובל כבר אז. ומשם הוא עשה את דרכו לתחנה במצרים. ועוד דבר קטן, שאני פוגש היום בשטח, כשאני מטייל, אני עדיין פוגש פירות חרובים על העץ. הרמב״ם היה לו ידע עצום בעניין הזה של צמחים, הוא ידע למשל שהחרוב מרפא שתי מחלות נוגדות, גם עצירות וגם שלשול. עכשיו, איך זה יכול להיות? כשאתה מחזיק חרוב בבית ואתה יכול להחזיק אותו גם למעלה מ-10 שנים, הוא מתקשה. ובשלב הזה אתה אוכל אותו כשיש לך שלשול, כי הוא עוצר את הבטן. ואם אתה כותף את החרוב בשלב שהוא דפשי, אתה שובר אותו ונמתחים ממנו חוטי דבש, אז הוא עושה את הפעולה הפוכה, הוא פותח עצירות. מדהים. זה נפלא, זה... נפלאות משנת הרמב״ם, המשנה הרפואית של הרמב״ם. תודה רבה, חן ניסים קריספל, ששיתפת אותנו בדברים האלה. ואנחנו איתכם מסיימים את המגזין העולם היהודי, ונסיים אותו בקליפ, קליפ שפרחי ירושלים, יונתן פולארד, יונתן שב הביתה, המשך צפייה מענה בערוץ 20.